בוא נגיד שהתפקיד העיקרי שלך בשנים האחרונות זה עוזר מאמן, או מאמן עוזר. אני כתבתי פה בצוות האימון, כן? כי אני באמת חושב שעוזר מאמן זה מילה מאוד, זה מונח מאוד לא ברור, אז בוא תגיד לנו איך מה השתנה מיונתן עוזר מאמן בשנה הראשונה, ליונתן עוזר מאמן היום כבר אחרי 3 שנים קטש, אולי גם דברים שהשתנו כי הכדורסל השתנה, לא נשתנה. אז בוא תן לנו ככה לסקירה. כן, טיפה לגעת בתפקיד הזה, זה תפקיד שבאמת הוא מאוד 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 שונה, לא רק בין עוזר מאמן לעוזר מאמן, ולא רק בין קבוצה לקבוצה, גם בין מאמן למאמן, זאת אומרת, גם אותו עוזר מאמן, זאת אומרת, גם אני, בהכרח צריך להיות עוזר מאמן שונה של עודד קטש, מאשר אני עוזר מאמן של דן שמיר, או של מאיר טפירו, או של אלעד חסין שעבדתי איתו, זאת אומרת, כל, אני צריך להתאים את עצמי, ועוד אחת השאלות שהיו שם זה, מה אני אומר למאמן בשיחה הראשונה בינינו, נכון? זאת אחת השאלות ששאלתם, וזה נורא מצחיק, אני לא אומר לו כלום, אני צריך לשאול אותו, איך אני יכול לעזור לו הכי טוב, הרי בסוף, אחד הדברים שאני הכי אוהב בעבודה שלנו, זה שאנחנו כולנו ספורטאים, זאת אומרת, גם אפילו היושבי ראש, מנהלים, כל מישהו באזור של ספורט מקצועני, הוא בן אדם שבמהות שלו הוא בן אדם תחרותי, קודם כל. ובן אדם תחרותי, בטח כמו שאני רואה את זה, הדבר הראשון קודם כל, הוא רוצה להיות הכי טוב במה שהוא עושה. וכשאני בא להיות עוזר מאמן של מישהו, לא משנה מי זה, אני רוצה להיות העוזר מאמן הכי טוב שהיה לו אי פעם. זאת אומרת, זאת העבודה שלי, ובגלל זה מה אני רוצה או מה אני צריך, זה בכלל לא רלוונטי, בגלל שבעבודה הזאת צריך לעזור למאמן, לעזור לקבוצה. אז קודם כל, זה מאוד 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 חשוב להבין מה המאמן צריך, רוב הדברים הוא יודע מה הוא צריך, והרבה דברים, ויש דברים שהוא צריך אותם, והוא לא יגדיר לך אותם שהוא צריך אותם, אבל אתה צריך להיכנס לאט לאט בתוך דברים שהוא עושה פחות, אוקיי, אם יש מאמן שהוא נגיד פחות מדבר עם השחקנים, אתה כן צריך לתת שם, להיכנס שם במקום הזה, אם יש מאמן שהוא, אני לא יודע, במשחקים ממש, רק צריך את השקט שלו ולא צריך לדבר איתו, אז אתה אין לך מה לתרום שם, לעומת זאת יש מאמנים שבזמן המשחק, מאוד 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 צריכים להקשיב ולשמוע כל הזמן נתונים, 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 זאת אומרת, התפקיד הזה הוא מאוד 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 משתנה, ואני חושב שאחת היכולות הטובות של עוזר מאמן היא לדעת להסתגל לשינויים האלה מהר ולעשות את ההתאמות האלה מהר. אז אני חושב... ואם להיות פרקטיים, אם להיות פרקטיים, בוא היית עכשיו עוזר של דן, והיית עוזר של עודד, שני מאמנים שונים כנראה, אני לפחות מהצד זה נראה שתי אישיות שונות וסגנון שונה וסגנון כדורסל שאני מדבר על זה בהמשך, אז אם אתה ככה תענו בקטנה מה ההבדל בין יונתן שבת בחולון, יש המון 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 הבדלים ביניהם באמת כמו שאתה אומר, והם צריכים קצת דברים שונים מעוזר, אבל אני כן יכול להגיד לך על מה אני מקפיד וזה יענה לך. אני, קודם כל אני חושב שלא יכול להיות מצב שאני אהיה לא מוכן לאיזושהי סיטואציה. זאת אומרת, שחקן שואל אותי שאלה עכשיו על מישהו מהיריבה, אם הוא עכשיו מעדיף ללכת ימינה או שמאלה, או באמצע האימון, שחקן שואל אותי שאלה על מה שהמאמן הסביר, ולא נעים לו לשאול את זה מול כולם, או את המאמן, או המאמן שואל אותי שאלה, תגיד, שבוע הבא אנחנו שחקים נגד אלה, מה הם עושים נגד פיק אנד רול? בעיניי, קודם כל, אין מצב שאני לא אהיה מוכן. זאת אומרת, זאת המשימה הראשונה שלי. אני חייב, אני חושב שאלעד חסין אמר לי את זה בפעם הראשונה שהוא שכר אותי לעבודה, הוא אמר לי, אתה צריך להיות תמיד צעד אחד לפניי. ואני חושב שזה אחד הטיפים הכי הכי טובים שקיבלתי, אני גם לא יודע אם אולי אני לא עושה את זה מספיק טוב, אולי לא תמיד עשיתי את זה מספיק טוב, אבל אני תמיד משתדל, תמיד להיות צעד אחד קדימה. זאת אומרת, לא יודע מה, אני חושב עכשיו שצריך להכניס תרגיל חדש, אז אני אגיד לעודד, שמה, נראה לי שצריך להכניס תרגיל חדש, אבל יש לי כבר 3 תרגילים שאני חשבתי עליהם ויציע לך, ויכול להיות, מה זה יכול להיות? רוב הסיכוי שהוא לא ייקח אף אחד מהם,
אבל אני צריך להיות מוכן, זאת אומרת, אני חושב שחלק חשוב מאוד בעבודה, שלמאמן יהיה ביטחון, שאני מוכן, למאמן ולשחקנים. עכשיו תראו, מאמן, שאני לא הייתי מאמן, בסדר? אז אני לא, הרבה דברים אני לא יודע, כמאמן ראשי, אני יודע רק מהזווית שלי כעוזר, אבל בסוף מאמן, זה מצחיק, הרבה פעמים שחקנים אומרים, המאמן לא נותן לי ביטחון. אני כזה אומר להם, אתה צריך לתת לו ביטחון. כי הוא מכניס אותך, כשהוא לא סומך עליך, ואין לו ביטחון, הוא לא הכניס אותך. ומאמן צריך ביטחון. מאמן צריך ביטחון בהכנה, ובאנשים שלו שיכול לסמוך עליהם, ושמילה שלהם זאת מילה, ושהם לא אומרים דברים לא נכונים. והוא צריך ביטחון בגלל שהוא נמצא מאוד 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 חשוף, ומאוד מאוד בלחץ, בהרבה רגעים. אני יכול להגיד לכם שאולי אני הבן אדם הכי קרוב למאמן, במהלך העונה, אבל ההבדלים בלחץ עליי ועליו זה שמיים וארץ. בסוף עוזר מאמן, כמה שאני לא אקח הכל הלב, זה לא תפקיד עם הרבה לחץ. ועוד אני עבדתי בקבוצות, חולון, ירושלים, קבוצות שיש לחץ בהן. אבל זאת אומרת, מטבע קבוצות יותר גדולות, יותר קהל, אני מתכוון, לא משהו שלילי, אבל באופן טבעי זה המצב. הלחץ על המאמן הוא מאוד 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 גדול, וחלק מההתמודדות עם הלחץ, אני צריך להיות זה שגם מוריד לחץ בהרבה מאוד מקומות, או לפחות יכול לתת לו את הכלי הזה אם הוא צריך אותי שם. אז זה אני כן יכול להגיד לכם, הקטע הזה של תמיד, תמיד, תמיד להיות מוכן, זה דבר שאני מאוד שואף אליו בעבודה שלי עם כל מאמן. עם קצת הבדלים, אתם שואלים, דן, קודם כל דן ועודד, שתבינו כאילו איזה מזל היה לי בחיים, כן? לעבוד עם שני מאמנים כאלה טובים וללמוד, ולא אפילו כמה שנים כל אחד מהם, זה, אני באמת, יש לי הרבה רגעים קשים בתור עוזר, שאני כבר מת לאמן, ודי רוצה להיות זה שעושה את הדברים, אבל אני באמת מעריך את הרגע שאני נמצא בו, אז בקטע הזה זה אדיר. ההבדלים ביניהם, אני חושב שקודם כל עודד, הקשר שלנו הוא שונה, זאת אומרת, הקשר שלי עם דן והקשר שלי עם עודד הם קשרים שונים, אז אני חושב שהם הפעילו אותי בצורה שונה בהרבה מאוד דברים, אבל גם, אני חושב שגם באופן טבעי לי יש חוזקות וחולשות, וגם הם, אני חושב, רצו להשתמש בי טוב, כמו שיש להם שחקן עם כלייה ושחקן שחודר יותר טוב, הם רצו להשתמש בו יותר טוב. אבל בגדול כל נושא הסקאוטינג שבטח נדבר עליו תכף, אני יכול להגיד למשל דן שמיר שהוא בן אדם שיורד לפרטים בצורה שאתם בטח יודעים ברמה הכי גבוהה שיש לפרטי פרטים, למשל הוא הייתי נגיד אחראי על משהו או על הוידאו, הוא לא היה רואה את הוידאו שלי תמיד לפני שאני מראה לשחקנים, זאת אומרת ההכנה הייתה ביחד, אבל הוידאו עצמו, ברגע שהייתי מכין, הוא היה מקפיד, אני יודע שהוא לא היה ארוך מדי, או משהו כזה, ונותן לי לבוא ולהעביר את השחקנים, ונותן את ה... זאת אומרת, זה שלך. עודד, דווקא הוא, יראה 7 פעמים את הוידאו, וזה, ומה אתה מראה, ומה אתה אומר להם, ומה זה, כי הקטע הזה שכאילו לא יכול לצאת משהו מהצוות לשחקנים, שאין לו שליטה על זה. סתם דוגמה ביניהם, הבדלים קצת ביניהם, ואז אני ככה, עם דן, אתה יודע, אתה מרגיש שאתה בא, עושה את הוידאו, אתה אחראי לזה, וזה עליך, וצריך לבצע, ובסוף, אם זה יהיה לא טוב, הוא יגיד לך, ויתקן אותך ויעזור לך, אבל זה לא יהיה פה איזושהי ביקורת ככה תוך כדי. אחד הדברים שהרבה מאמנים ראשיים אומרים, זה בעיקר בארצות הברית, כזה מין ביטוי אמריקאי כזה, שאתה, תפקיד של העוזר זה, to take things off your plate. כאילו שהמאמן הראשי לא יצטרך להתעסק בהמון דברים, כי יש לו מישהו שעוזר לו בשביל זה. נכון. איך זה מבחינתך, כאילו ברמה של הקבוצה, איך זה עובד? תראה, לפני, אני אתן לך דוגמה. כשהייתי עוזר מאמן של טפירו, דיברנו עם כל מיני שחקנים צעירים בקיץ. הרבה מאוד שחקנים צעירים, והחתנו את אדם אריאל בשלב, ואני, טוב, אני משוחד, אני מת על אדם, והכיר אותו מגיל מאוד צעיר וזה, אבל מאיר לא כך הכיר אותו, וגם לא רציתי יותר מדי ללחוץ, כי אני לא אובייקטיבי. אז מאיר נפגש עם כמה, והוא אמר לי, אתה יודע,
אדם היחיד שישב איתי ואמר לי מה הוא יכול לעשות בשביל הקבוצה, ולא שאל אותי מה הקבוצה יכולה לעשות בשבילו. זאת אומרת, יצא איזה טרנד של כמה, של השחקנים הצעירים שבאים, ורוצים לייצר לעצמם את הסיטואציה הכי נוחה. זאת אומרת, כמה דקות יהיה לי, איזה עמדה אני אשחק, מי היו השחקנים בעמדה שלי. ואדם בא ואמר, שמע, אני יכול לתת זה, אני יכול לתת זה, אני יכול... ואני חושב פה זה מזכיר לי את זה, כי זה אותו דבר. בסוף, אני פה בשביל הקבוצה. והתשובה לשאלה יש לך, מה אני לוקח ממנו, מה שהוא צריך. מה שאין לו סבלנות להתעסק בו, או שהוא לא רוצה להתעסק בו, או שהוא רוצה להתעסק במשהו אחר, אבל צריך לעשות את זה. כל הדברים האלה, אני צריך לקחת אותם אליי, ולעשות אותם הכי טוב שאני יכול. כמובן זה לא רק אני, כן, יש בטח עכשיו, כאילו בירושלים, יש לנו שני עוזרי מאמנים. אז אנחנו באמת, כמו שאמרת, צוות אימון, אבל זה התפקיד שלנו. לקחת ממנו את הדברים האלה, ושהוא ירגיש שהעבודה נעשית, ושוב פעם, תת לו ביטחון. שהוא יודע שכשזה נעשה, הוא לא צריך לבוא ולבדוק אותנו ולחזור, והכי גרוע, מה יקרה? אם עכשיו אנחנו נפשל באחד הדברים, נגיד עכשיו מישהו סומך עלינו, דן סומך עליי, עודד סומך עליי, כל מאמן שלי סומך עליי, אני עושה משהו ואני מפשל. מי חוטף את האש? הוא. אז על אחת כמה וכמה, אני חייב להיות טוב בזה. כי אם אני חוטף את האש אחרי שאני מפשל, מגיע לי. אבל הוא מה השם? שהוא שמח עליי, זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות, שאני אגיד לבן אדם, צמוך עליי, אבל אתה תחטוף את זה ולא יהיה לך שווה לסמוך עליי. אתה תחטוף את האש אחרי שהוא יחטוף את האש, כנראה, אבל... כן, אבל אני אכנס לחדר ויחטוף את האש ביחד, זה לא אותו דבר, הוא חסוך. ברור. כן. אז אני חייב להיות הרבה יותר טוב, לפחות בעיני עצמי, הדרישות שלי הן הרבה יותר גבוהות, כי אני מסכן פה מישהו. בטח בן אדם שאני עובד איתו, מעריך אותו, רוצה שהוא יצליח, זה לא, כאילו אני לא לוקח את זה כמובן מאליו. כמה פעמים יצא לך לשבת עם שחקן שקשה לו עם החלטות של המאמן, או עם שחקן שממורמר על התפקיד שלו או משהו כזה, ולהצליח כאילו להפוך אותו? המון, המון, המון פעמים. קודם כל, אני אגיד לכם גם לשמחתי, לא רק אני מתנהג ככה, אני חושב שרוב המאמנים, אם לא כולם, שעבדתי איתם, תמיד אומרים את האמת. אני אף פעם לא אומר את האמת, ולא מורח שחקן, ולא גורם לדברים להישמע קצת שונה, ההפך, בשיחה הראשונה של העונה הכי מוקדמת, אם אני מבין את המצב ואת הסיטואציה של שחקן, אני אומר לו, תשמע, זאת הסיטואציה שלך, פה אתה תצליח, פה אתה לא יכול להצליח, ופה יהיו הקשיים שלך, דרך גם זרים, זאת אומרת שמדברים איתם בטלפון לפני שהם חותמים, מסבירים להם את הסיטואציה, אני כל הזמן אומר להם, אני רוצה לדבר רגע על ה-worst case scenario, כי כמו שאבא שלי נוטה לומר, עם מצבים טובים יש לאנשים נטייה להסתדר, אז אני רוצה שכשאתה מגיע לכאן, אתה תגיע מוכן ל-worst case scenario, ואתה תגיע מוכן לסיטואציות שהן לא פשוטות להתמודדות, ואז אתה תתמודד איתם, ואתה תעשה את זה בהצלחה. זה במקרו. במיקרו, הרבה פעמים מאמן, אחרי משחק, לפני משחק, שחקן קצת מתוסכל, קודם כל צריך להבין את המקום שלי. המקום שלי הרבה פעמים זה לתת לו להוציא תסכול. זה לאו דווקא דברים שהוא ממש רוצה להגיד למאמן. אני חושב שדן אמר לי פעם, אתה לא צריך להגיד לי כל מה שאתה שומע. כאילו, סבבה. אני סומך עליך שאת הדברים החשובים תגיד לי, ואת הרעשי רקע, סבבה, כאילו, בגלל זה אתה הולך לדבר איתו ולא אני. זה, הוא צודק, הוא לא צריך, וגם אין שום כוונה, צריך להתרכז במהות, וצריך להגיד לשחקנים את האמת. גם אם לא תמיד נעים לשמוע אותה, ואסור, אסור, בעיניי החוויה, כאילו, ממש ממש זה טעות גדולה, להתחיל לנסות למוח שחקנים לא, ואתה צריך למשחק הבא, ועכשיו רק היה ככה וככה, א', אחרי שבועיים יבינו שאתה בלוף ושאין מה לדבר איתך והם לא ישמחו עליך, שזה הרבה יותר גרוע מכל דבר אחר שאתה יכול להשיג. וב' זה לא באמת יעזור להם, זה יעזור לך לשבוע או ליומיים. צריך להגיד לשחקנים את האמת וצריך לתת להם כלים לצאת מהסיטואציות הפעמים הלא טובות שהם נמצאים בהם. אני חושב שאנחנו צריכים לפתוח קורס עוזרי מאמן. כן. זה נשמע לי כאילו זה מקצוע בגדול. כן. קודם כל זה נכון,
מהבחינה הזו שאני לא בטוח, זאת אומרת, קודם כל יש אנשים שהם יותר טובים בלהיות מאמנים, ואנשים שהם יותר טובים בלהיות עוזרים. אני חושב שבקדנציה הראשונה שלי בירושלים, עם קטש, הקודמת שהייתי, אני חושב שעודד היה עוזר מאמן בנבחרת ישראל. וככה, אני חושב עם אריק שיבק, בקור היה עוזר מאמן וזה, והוא הגיע פעם אחת, הוא אמר לי, תשמע, איך אתה עוזר מאמן, איזה שיעמום זה לפעמים. אז כאילו, כן, כי אתה לא, בסוף אתה לא מרכז העשייה, ובטח, כמו שאמרתי בהתחלה, כולנו אנשים תחרותיים, אלפא מייל, שרוצים להיות הבוס, ורוצים שהמילה שלך תהיה האחרונה, והרבה פעמים, למשל, אני יכול להגיד לכם, הקשיים שלי, הכי גדולים בתור עוזר מאמן, זה. זה שאני מבין שאני לא קובע בסוף. אז זה עבודה מאוד שונה, יש אנשים שהם מאוד טובים בלהיות עוזרים, ויכול להיות שהם לא מספיק טובים בלהיות מאמנים, וההפך, אבל אני גם חושב שזה נורא אישי, אני חושב שיש מאמנים שצריכים עוזר מסוים, בסדר. הקורס הזה הוא, כל התשובות בו יהיו נכונות, בקורס עוזרי מאמנים, כי זה כל כך שונה, אתם יודעים, יש לי הרבה חברים כבר במקצוע, הרבה שנים, וכל אחד עם המאמן שלו, הוא צריך לעשות העבודה בצורה שונה, אז זה עניין של התאמה גם, התאמה אישית.